עכשיו בנושא מעלה תוצד את הצד בשבת, סימן ש"ט ז'. נשאלת שאלה, אדם הצד את הצבי שהוא ישן או סומך בשבת, האם חייב מן התורה או אסור מדרבנן? מרן כותב בסימן ש"ט ז' שהעברית חייב מן התורה, וזאת משום שגם לחיה שישנה או עיוורת יש כוח התנגדות ולכן חייב בצדתה. שאלה נוספת, אדם הצד את הצבי שהוא חולה, חיגר או דפוק בשבת, האם הוא חייב מן התורה או פטור ואסור מדרבנן? שהוא חולה, זקן או חיגר בשבת, האם הוא חייב מן התורה או פטור ואסור מדרבנן? מרן עונה במקום, פטור אבל אסור מדרבנן, וזאת משום שלצבי חולה או זקן אין כוח התנגדות כלל וכלל ולכן פטור בצדתו. המסקנה מלשונו של מרן היא שכאשר יש לחיה אפשרות לברוח או להתנגד, ואילו אנו מצדים אותה בשבת, חייבים מן התורה, אולם כאשר אין לחיה כל אפשרות פיזית להתנגד או לברוח, אין איסור מהתורה, אולם חכמים אסרו לצוד כלל וכלל. מכאן נשאלת שאלה נוספת, מה יהיה הדין כאשר אדם צד בשבת את הצו, האם חייב מן התורה, או פטור ואסור מדרבנן, או שמותר לצוד את הצו בשבת לכתחילה? מכאן נשאלת שאלה נוספת, מה יהיה הדין כאשר אדם צד את הצו בשבת, האם חייב מן התורה או פטור ואסור מדרבנן, או שמותר לצוד את הצו בשבת לכתחילה? המסקנה בלשונו של מרן היא שכאשר יש לחיה אפשרות לברוח או להתנגד, ואילו אנו צדים אותה בשבת, חייבים מן התורה, אולם כאשר אין לחיה כל אפשרות פיזית לברוח או להתנגד, אין איסור מהתורה, אולם חכמים אסרו לצוד כלל וכלל. מכאן נשאלת שאלה נוספת, מה יהיה הדין כאשר אדם צד בשבת את הצו, האם חייב מן התורה או פטור ואסור מדרבנן, או שמותר לצוד את הצו בשבת לכתחילה? לפי הכלל הקודם שלמדנו שניתן היה לומר שמאחר ולצו אין יכולת התנגדות כלל וכלל, אזי שאין איסור צידת הצו בשבת מהתורה אלא מדרבנן בלבד. אולם מרן מחדש לנו ואומר בסימן ש"ט ז' סעיף ח', אדם הצד אחד מן השמונה השרצים המוזכרים בתורה, והם החולם, העכבר, הצב למינהו, הענקה, הכוח, לטאה, חומת והתנשמת, חייב מן התורה גם על צד וגם על חובל, כגון שאדם פוצע או הורג את השרצים הללו. מכאן לומדים שמרן פוסק שצידת הצו בשבת אסורה מן התורה. יחד עם זאת, גדולי אחרוני חכמינו סוברים שהצו המוזכר בתורה הוא אינו הצו שאנו מכירים היום עם השריון על הגב, ולכן נחלקו אחרונים בדינו של הצו. אחד, הרב ווזנר סובר שאף על פי שמסתבר שהאיסור בצידת הצו בזמננו לא מן התורה, שהרי דומה הוא לחיגר שאינו יכול להתנגד כלל, ולכן איסור צידת הצו אסור מדרבנן. אולם לדעת הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך סבר שהצו שנמנה בתורה אינו הצו שבזמננו, ומה שפסק מרן בסימן ש"ט ז' סעיף ב' מתייחס לחיה שיש במינה ניצוד, כאשר היא חיגרת או לא בעלת התנגדות, אז האיסור הוא מדרבנן. אולם הצו היה שאין במינה ניצוד, ולכן הרי לנו תרי דרבנן, ולכן צידת הצו בשבת תהיה מותרת לכתחילה. הרב קרליץ לעומת זאת סובר שהצו שבזמננו הוא הצו המוזכר בתורה וחייבים מן התורה בצידתו. סיכום דעת האחרונים בעניין הצו, הרב ווזנר סובר שאסור מדרבנן, הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך אומר שמותר לכתחילה. הרב קרליץ מסכים עם מרן ואומר שאסור מהתורה.
מסקנת הדברים היא שעל פי רוב הפוסקים צנעת הצו בשבת אסורה מדברי סופרים, וזאת ועוד שהצו הוא מוקצה בשבת ויש איסור נוסף מדרבנן לטלטלו. עד כאן.